השידור היומי ה-28 בינואר 2011, יום שישי, שעת צהריים בחוף דלילה וקבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם התחזית לסופש. מזג האוויר להיום בעיר וחם עם עלייה קלה בטמפרטורות, רוחות קלות עד 7 קשרים, דרומיות, דרום מזרחיות, ובים זרמים נמוכים מתחת ל-30 סנטימטרים עם תנאי גלישה סופר גבוליים. החל ממחר יום שבת התחזית מתחילה להשתנות באופן קיצוני, בשעות הבוקר המוקדמות ינשבו רוחות חזקות מדרום במהירות של 20 קשרים, הרוח תהפוך למערבית בשעות אחר הצהריים עד 15 קשרים וגובה הגלים יעלה בהדרגה עם תנאי גלישה גבוליים. החזית הסוערת והחורפית מגיעה אלינו בתחילת השבוע הקרוב, ביום ראשון רוחות חזקות מערביות עד 20 קשרים, מלווה בגשמים וכמובן שגם גובה הגלים יעלה באופן משמעותי. החזית הסוערת תימשך עד יום שלישי, כשביום שני היא תהיה בשיאה. אז אנחנו נשוב ונתעדכן גם בימים הקרובים, המשך יום טוב לכולם, סוף שבוע נעים, להתראות.